niin, ja Daimikol. Mä oon sun vähän laajassa, niin lomot se, että ja Daimikolra glää. No joo, nyt slahti. זה כמו חלום, חלום, כי אל אני חולם. ואני כל רגע, אולי אני אתעורר, אני חלמתי את החלום הזה שנים, עשרות פעמים, שאני פוגש את ויצ'קה, ותמיד הייתי מתעורר. כולי נרגש שזה הולך באמת לקרוא, חלום שהולך להתגשם, אני לאט לאט מתחיל להבין, מתחיל לקבל את זה, שזה יקרה. אתה כל הזמן אמרת לי שאתה היית רוצה לראות תמונות שלה מאז, ויש לי משהו להראות לך? זאתי. כן. ככה אני זוכר אותה, כן. כן, אני, זה, היא בת, צריכה להיות צעירה ככה, כן. מילשטיין אבא, כן, כן. קרקוב, פולין. איזה יפה. It's a very big emotion to see Egon here after so many years. It takes me a lot of time to remember many moments that I have with him. Do you want to remember? No. No. I have it in my body. I don't want to speak again if about this. Everything what you love come up, and you have to remember the bad things you have lived in this years. What I passed, it was very difficult, but it's an experience, and that makes you a person also. Maybe he can give me more things that I don't know for my life. He maybe remember, I don't remember. היא עברה פחות או יותר מה שאני עברתי. ילדות שלא כדאי לזכור אותה וצריך למחוק אותה. אז זה מה שאני רוצה לברר אצלה. באיזה שלב היא, באיזה פאזה היא, האם היא מוכנה לקבל הכל? או שהיא עדיין מכחישה בעצמה את התקופה הזאת, שהיא למעשה היא לא זוכרת כלום. היא לא זוכרת משום דבר מה שהדברים הרעים פשוט מחקה אותם. אפשר לצאת לדרך.